שלום לכם. כאשר החלו לקחת ולאסוף את כל הנתונים ששייכים לשינוי המקום הזה, ואנו לא מדברים דווקא על הנושאים שקשורים לעם היהודי, אלא דברים כוללים הרבה יותר, החלו להסתכל ולבדוק את אותם דברים שיכולים לעצור את ההתפתחות העתידית של המקום הזה לאחר השינוי. כלומר, לא עצם השינוי עצמו. כאשר החלו להסתכל על המקום הזה, החלו לראות שהמקום הזה, בגלל התנאים והמגבלות של המים והאדמה, והדרך של ההתנהלות של בני האנוש כאן, אתם יצרתם כמות גדולה מאוד של אמצעים כדי להעביר את עצמכם ממקום למקום. ואנו מדברים על מערכות הכבישים בעולמכם, על הדרכים שאתם יצרתם. יש להבין שכמות השטח הפיזית, שכל אותם דרכים, כל אותם כבישים, כל אותם מקומות שאתם נוסעים בהם במכוניות שלכם, והיה והייתם מחברים את כולם ביחד, אתם הייתם רואים ששטחים גדולים מאוד למעשה לא משמשים למאומה מבחינת ההתפתחות העצמית שלכם, אלא רק מבחינת המעבר שלכם ממקום למקום. כי כאשר אתם נוסעים לאורך דרך מאוד ארוכה מנקודה לנקודה, עצם הדרך לא מפתחת מאומה אתכם, היא רק אמצעי להעביר אתכם מנקודה לנקודה. כלומר, אם אפשר היה לקחת ולתת את הדוגמה, כאשר אתם יוצאים מהבתים שלכם ואתם הולכים לכיוון מקום שאתם לומדים בו, עד המקום שאתם לומדים בו שום דבר לא מפתח אתכם. נקודת ההגעה זה כבר דבר שכן מפתח, אך מה שיוצר את המרחק ביניהם לא מפתח במאומה. מאחר ואנו כבר מסרנו שהשטחים שאתם תהיו בהם יהיו הרבה יותר מצומצמים, ואנו עוד נעמוד על זה מדוע הם יהיו מצומצמים, ואנו גם נעמוד על זה מדוע כל העולם שלכם הולך להשתנות מעולם שמתעסק בחקלאות לעולם שהרבה פחות מתעסק בחקלאות, ודאי שאפשר להבין שחייבים היו לחפש את הדרך כיצד לבטל את כל אותם כבישים. מאחר וגם השטחים שאתם יכולים להשתמש בהם מצטמצמים, וגם מאחר בזה לא מפתח בשום דבר. כלומר, החלו להתחיל לבדוק כיצד ניתן לקחת ולעשות דרך, כאשר בסיכומו של דבר אתם לא זקוקים לכביש כדי לנסוע עליו. אך כביש מוביל אתכם מנקודות לנקודות מסוימות, כאשר מפת הכבישים הזאת היא בסיכומו של דבר, אנו גם מסרנו שיהיה לכם את היכולת של איכון המקום שלכם דרך תדרים ומתנדים, אך הכביש צריך להוביל אתכם למקומות האלו. כלומר, למעשה יש להבין שבעיה והמערכת הראשונית של ההתפתחות לא תהיה מערכת של אוויר לחלוטין, אלא מערכת ביניים, חייבים לחפש את הדרך איך לעקוף את מערכת הכבישים כדי לפנות את השטח שלה. מאחר וזה כך, החלו להבין שהיכולת שלכם לקחת ולנוע בדרכים שהן הכלכלות, הוא דבר שלא ניתן לכם לעשות אותו בצורה קלה בגלל המגבלות של תכנון אותה מכוניות שלכם. ולכן החלו להתחיל לחפש ולראות כיצד אפשר לתכנן רכב שלא יזדקק לכביש. ואנו לא מדברים על מערכת אווירית עדיין. אחד הדברים שצריכים היו לקחת בחשבון, שלא מספיק שהמכונית תוכל לנסוע בדרך חתחתים, אלא גם היא תוכל להגיע לנקודה שהיא רוצה, מאחר וצריך משהו לנווט אותה למקום הזה. כלומר, החלו להבין שניתן להשתמש ביכולות של המגנטיזם שנמצא בכדור הארץ אצלכם, להסב אותו לצורה כזאת שההצטלבויות המגנטיות, ברגע שהן יהיו מסוגלות להיות נקראות על ידי מכונית, היא יכולה ללכת והיא לא זקוקה לכביש. והדרך שצריך לבצע כשהיא תוכל לעשות את זה ללא דרך שהיא סלולה, זה למעשה המערכת הכבדה יותר בכל הדברים האלו. כלומר, יש להבין שהיכולת שלכם לנוע בכל דרך היא לא דרך שהיא עוברת דרך גלגלים. היא עוברת דרך משטחים שהם
היינו קוראים לזאת חצי מעופפים, אך הם לא לחלוטין נמצאים בקרקע. כלומר, תנסו לדמיין לעצמכם מערכת שהיא עוטפת את כל המכונית שלכם, רוחבה כרוחב המכונית, והיא מסוגלת לנוע סביב עצמה, כאשר היא מסוגלת לקחת ולעבוד על ידי זה שהיא מרחפת על פני כל דרך שלא תהיה. כלומר, היכולת הריחופית תהיה גדולה יותר במקום כבד יותר, כי זה צרכן אנרגטי גדול יותר, והיכולת היותר נמוכה תהיה במקום שהוא פחות חתחתים, ואז גם התצרוכת האנרגטית נמוכה יותר, ולמעשה המכונית הזאת תנוע בין שני דברים, בין יכולת ריחוף נמוכה כדי לעקוף, לבין יכולת זחילה שהיא כזאת שהיא לא מרחפת. את אותה מכונית יובילו הפסים המגנטיים לכיוון שאתם צריכים. הדבר הזה מתווסף גם ליכולת של החומרים החדשים לקחת ולכוון את עצמם בהתאם לתחולת המכונית. כלומר, כאשר אתם נוסעים בגבכם לעבודה בתקופה הנוכחית, יש לכם מושבים ריקים לידכם ומאחוריכם. הדבר הזה הוא דבר שמבחינת המערכת הוא בזבזני, מאחר ואתם סוחבים עם הרבה דלק שום דבר לשום סיבה. כאשר החומר החדש, הגמיש יותר, יהיה כזה שהוא יחוש שהחלקים האחוריים לא נמצאים בהם תושבים שיושבים במושבים, הוא ייעלם. כלומר, מעבר לזה שאנו מסרנו שהמכונית תצמצם את עצמה בכניסות לתוך פקקים בעולמכם, אך זה דבר שהיא תצמצם אותו בהתאם ליושבים בתוך המכונית. עצם המכונית עצמה תחוש מיד האם היא מלאה, האם היא ריקה ועד כמה היא מלאה או ריקה. והדבר הזה יביא למצב שגם המקומות שאתם תחנו את אותה מכוניות עד למערכת האווירית יותר, יהיה כזאת שאתם לא תתפסו כל כך הרבה מקום, מאחר ואתם לא תתפסו מקום של מושבים ריקים. הדבר הזה אומר שהיכולת של הדיוק והצמצום במערכת המעבירה האישית תשתנה לבלי הכר גם בקרב האנושות בעקבות כל אותם דברים שאנו מעבירים שהם הולכים לכיוון העידן החדש. תודה לכם.